באופניים, ומחזיק ככה באופניים. לא, אני הולך יחד עם אחותי. אז באיזשהו שלב עצרו אותו, זה היה משטרה. מסתכל עליי, אתה מכירה אותו? אתה עושה סיבוב. איפה ההורים שלה? ומה בבית? תקראי ותקראי להם. מסתבר שהיה לוקח בנות, אונס אותם, והורג אותם. ואח שלי הציל את החיים שלי. ממש, לא אשכח את זה בחיים. פה בארץ אנחנו אחד לשני. אם אני צריכה משהו, זה קודשה. אין לי מי שיקח אותי לבית חולים, כי אותי לסופר. או שכדי לדבר סתם, וגם הוא אם צריך משהו. מיד שבעלי נפטר, הוא היד הימני שלי. הכל זה הוא. ואין מוקות שהלב כזה. ואני שמחה שיש לי אח כזה. טוב, אני מתרגש, אני רגיל לדבר בפומבי והרבה, אבל ברגע שזה דברים אישיים, אני מתרגש, אפילו בוכה, אז אני מכין אתכם. קודשה הוא בהחלט האח הבכור שלי, אנחנו 3 אחים והוא האח הרביעי, ומרגע שהוא הגיע לארץ ואחרי שבעירה והם עזבו את הקיבוץ, הוא בא למשפחה שלנו. הקשר היה מאוד חזק, כי אבא שלי ריכז את השדה ועבד בשדה יחד עם קודשה, והקשר שרק מתחזק עם השנים. אני אומר לקודשה שהוא יין טוב, וגם אני. אז עם השנים אנחנו משתבחים, נפגשים הרבה, משוחחים הרבה, ואני אספר כמה אנקדוטות. אחת מהן, בגיל 7, קודשה עבד בשדה בהשקיה, וגם אני הייתי עוזר לו. עכשיו אני מספר, אני מקווה שהמשטרה לא פה. הוא היה נותן לי לנהוג על טרקטור שקראו לו? לא, הירוק הזה. לא, בק, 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 כזה. הירוק זה ג'ון דיר. לא. לא, לא, בק, הוא היה, עד שהוא היה מניעה. תכף אני אזכר, זה טרקטור שקודשה יודע על מה אני מדבר. בקיצור, מה עושים? אתה צריך לפתוח את הברז אחרי שאתה חיברת את כל הצינורות. אני הייתי רץ לצד השני, וברגע שהמים היו מגיעים הייתי מסמן לו ושם את הפקק, ואז היו מפעילים את כל הממטרות. כי אם לא היינו עושים את זה, אז הקו לא היה נקי, ולפעמים מצאנו שם מחברים וכל מיני דברים אחרים. עכשיו, הוא היה נותן לי מה שאף אחד לא נתן לי, לנהוג על הטרקטור. אז ששאלו אותי, תגיד לי, באיזה גיל התחלת לנהוג? אני אומר, לא נעים לי להגיד, אבל 7. וזה, וואלה, הרגע שלנו זוכר את הטרקטור, בסוף. זה סיפור אחד. הסיפור השני, אברום, זיכרונו לברכה, אבא של קודשה, הייתה לו חנות גלידה, מילאנו, בפתח תקווה, בפינה אחת ככה במרכז, הייתה גלידה מילאנו. הוא היה עושה גלידה ברמה, שטראוס היו באים ללמוד אצלו. פעם קודשה אומר לי, תשמע, אולי אתה רוצה לעבוד קצת בחנות גלידה? אני אומר לו, בכיף. אני הגעתי לשם והתחלתי לעבוד. הטעות שהם עשו, הייתי מוכר גלידה, אוכל גלידה. מוכר גלידה, אוכל גלידה. ובהקשר הזה, קודשה ואני היינו משוגעים מהגלידה. אמרתי לו, תשמע, בוא נשב, נעשה תחרות, מי אוהב יותר גלידה? ונאכל. אכלנו 2 קופסאות והחלטנו על טקו, כמו בשחמט, שאתם יודעים, לוחצים ידיים, החלטנו על טקו. אני זוכר את זה אחרת. זהו, הגרסה... התחרות נגמרה כי נגמרה הגלידה. בוא נסכים, זה נשמע יותר טוב. בשכתוב זה... עכשיו, עוד משהו חשוב, אני זוכר,
קוצ'ה ומשה פרנקל, זיכרונו לברכה, הם היו גרים בצריף. מי מהחברים הוותיקים זוכר, הייתה לא מרקולית, נקרא לזה אספקה קטנה, ולידה היה צריף. ושם הם היו גרים. יום אחד קוצ'ה קורא לי, הוא אומר לי, תשמע, בוא, אני רוצה להראות לך את האח שלי. אני חושב שזה היה יום למחרת שמוישה הגיע, והוא הראה לי את האח שבא מברזיל וכל זה, ומאז הכרותנו, וציפי היא הייתה גם בת מאומצת אצלנו. אז ככה שהקשרים הם מאוד חמים, ואני מאחל לקוצ'ה, הכי חשוב, תמשיך להרחיב את המשפחה, למרות שזה לא תלוי לך, והרבה הרבה בריאות. אני אוהב אותך מאוד בשם אורנית. שוחרים. כן. בני הדודים, אתה רוצה להישאר איתי? לא אחר כך להישאר. רגע, בני הדודים יש לנו פה 4 או 3? לפני שמתחילים את טאריק, כשהייתי נוסע לבית שלהם, אז אני הייתי ישן בחדר שאריק היה ישן. זה הבית נורא גדול. זה היה בית כזה גדול שהיה איזה פינה. ופעם אני בתוך שינה ככה אני שומע אף אחד לא... אף אחד לא מחסר אותי. אף אחד לא מחסר אותי, אף אחד לא מחסר אותי. אני מסתכל, הוא עומד בעלול שלו ומתחיל להתנדנד. אף אחד לא מחסר. שלום לכולם, מזל טוב לקוצ'ה היקר. שמי אריאלה, אני אציג את עצמי, קצת ידעו. אמא שלי היא הדודה של קוצ'ה, אמא של אריק, אנחנו בני דודים וגם אנחנו. כל הקטע של החיבור בינינו מאז שהם עלו לארץ, היו אז מאוד צעירים, אני בכלל הייתי ילדה, אבל בהמשך, בכל השנים הראשונות וברוך חי קצת, זה היה פשוט כמו בית שלי. ואמא שלי, ואילנו, היינו באים המון לבקר. ובאמת, כשאמא שלי הייתה מגיעה, זה היה עם אוטובוס, כמו שאתה מספר, אבל זה היה כמו, בשבילנו זה היה האגף הברזילאי, משהו קסום. המוזיקה, המבטא, היה רחוק מאוד מפולניה. אז זה היה כיף גדול. אני לא זוכרת ממש נקודות, אבל האירוח פה תמיד היה יותר מ5 כוכבים. באהבה והחום זה פשוט. משהו אחד קטן שאני זוכרת, שקשור באופן כללי למשפחה, לכם, עוד כשהיה כאן חדר אוכל. זוכר את זה? חדר אוכל, שם בתור, אמא שלי הגיעה עם ביתי, אז היא הייתה בת 4-5, אני הגעתי יותר מאוחר. וכשאני הגעתי, הפנו אותי לחדר אוכל, אמרו לי, הם כבר שם. אני רואה בתור את ציפי, את קוצ'ה, אמי וליאור שלי. והיא צועקת לי, אמא, בואי מהר, יש פה מסעדה בחינם. זה בשבילכם, עירונים שמגיעים לקיבוץ. היה לנו כיף תמיד פה, יש המון תמונות משפחתיות, וזיכרונות נהדרים, ואוהבת אותך, אוהבת את כולם, כל הבלדים. ועד ל-20 טוב, ראשית, אני נמצא פה לבד כי אחותי נבצר ממנה להגיע, רותי. אנחנו הילדים של לאה וקטריאל, ששניהם כבר נפטרו. אז בעצם קוצ'ה הכיר אותי עוד לפני שאני הכרתי אותו, כי אני הייתי ממש ילד קטן כשהוא הגיע לארץ. אבל עבורנו, ככל שגדלנו, קוצ'ה זה היה מותג, וברוך חי זה היה כמו בית שני.
אימא שלי לקחה על עצמה משימה לאמץ את קוצ'ה ואת ציפי ואחר כך את משה, והיא זאת שבעצם יצרה עבורי כילד את הקשר הזה לקיבוץ ברור חיל. אני לא הייתי טייס אף פעם, לא טסתי אף פעם, כלומר לא... אבל את הטיסות הראשונות שלי אני עשיתי בברור חיל. ואיך זה בעצם קרה? אני בתור ילד, כאשר הגענו לפה, אז אני תמיד גנבתי סיגריות סילון, אני חושב, לקוצ'ה מהבגירה, והייתי הולך למטוס שהיה כאן, ועולה עם הסיגריות לתא הטייס, ומעשן, ועושה את הטיסות הראשונות שלי בברור חיל. אז זה היה בעצם מקום שעבורי כילד היה מקום שאליו שאפתי תמיד להגיע. האורח חיים הקיבוצי, מאוד אהבתי אותו, ובאמת אחר כך חלק נכבד מחיי הייתי בקיבוץ, קיבוץ האון, שם גם קוצ'ה ובטי והילדים היו מגיעים לכפר נופש בהאון, וככה היינו ביחד. אני יכול לומר שאני פשוט מקנא בך על זה שבנית, הצלחת לבנות משפחה כל כך יפה, גדולה, מגוונת, שזה פשוט כשאמרתי מותג, אז זה גם בהחלט מודל שהלוואי וגם אני אתברך בו. אני מאוד אהבתי להגיע גם לבטי וגם לקוצ'ה, גם בנתניה. עכשיו, אני עוד אזכיר את קפה מילאנו. אז בנוסף לגלידות איתן, בחנוכה זה היו סופגניות. ואברום תמיד גייס את אבא שלי לבוא ולעזור לו בחנוכה, כי התור של האנשים שהגיעו לקנות סופגניות, זה היה כמו, לא יודע מה, מקצה רחוב אחד לקצה הרחוב השני, כי זה היה פשוט ידוע בפתח תקווה של אז, שהסופגניות בקפה מילאנו הן הסופגניות הכי טובות. ואז אבא שלי, אני לא חושב שהוא היה כמוך, הייתה סופגניה אחת ולא בסופגניה שנייה מוכר, כי הוא היה תמיד בחלק האחורי, הוא היה מכין ותגן וכו'. ואז בנתניה בעצם קוצ'ה יצר גם כן תור ענק של אנשים שעמדו בתור לפיצה. זה גם כן היה שם דבר במדרכו של נתניה, הפיצה של פדרו? דון פדרו, כן. אז אני רוצה לומר גם בשמי וגם בשם אחותי שאנחנו מאוד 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 אוהבים אותך. אנחנו מאוד מאוד אוהבים את הטוב לב שלך, ואנחנו מאוד, אנחנו מרגישים אליך מילדות, ועד היום אנחנו מרגישים כלפיך אהבה גדולה. ואנחנו, כל מה שאנחנו רוצים, ושתהיה לנו בריא, ושתהיה לנו חזק, ושיהיו לנו עוד הרבה, מה שנקרא, עוד הרבה ימי הולדת יחד, כי אתה פשוט עבורנו מתנה גדולה. תודה. טוב, אני חושב שהגענו לזמנים טובים, כי אני צריך להציג את עצמי בפני המשפחה.
פעם, אז אבא שלי ואבא של קוצ'ה, משה וציפי, הם אחים. אז פה הקשר בינינו. אבל 10 שנים מפרידות בין קוצ'ה לביני. אז כשנכנסתי פה לעולם, אז דורי אמר לי, תשמע, יש אירוע, בני דודים יספרו קצת על הילדות. והתחלתי לחשוב, מה אני יכול לספר על הילדות? קוצ'ה בגיל 13 עלה לארץ, אני הייתי בן 3. איזה ילד שם על ילד בן 3? מעולם לא. אבל אני רק זוכר דבר אחד. העלייה של קוצ'ה בגיל 13 בקוריטיבה בקהילה, זה עשה רושם אדיר. זה היה משהו יוצא דופן, בלתי צפוי, דבר שזה לא ייתכן. איך הורים שולחים ילד בן 13 לישראל, שישראל של שנות ה-50, ישראל של שנות ה-50 זה היה חצי מדבר והחצי השני גם כן. אז זה מה שאני זוכר את מקוריטיבה, כי כמעט אני לא זוכר שהיו לי קשרים עם קוצ'ה בקוריטיבה. אני הייתי קטן והוא כבר היה גדול, והוא בן 13 הוא עזב את הכל ובא, נהיה חלוץ. אבל כן, זה עשה רושם אדיר, זה היה פצצה בקהילה וכולם דיברו על זה. הזיכרונות הטובים שלי מקוצ'ה זה כשאני הגעתי פעם ראשונה לארץ ב-69, ואחר כך העלייה. אבל אני רק יכול להגיד שפגשתי מישהו במשק, בבר חיל, וככה התחלנו לדבר, לשוחח, אני תמיד הצגתי את עצמי, אני בן דוד של קוצ'ה, וזה היה מספיק, וזה גם דיבר הכל. אגב, אם אנחנו יושבים עם עוד 4 דורות של קוצ'ה והבנים, הנכדים והנינים, אז לא יודע אם אתם יודעים, אבל השם של קוצ'ה, יצחק, זה בא מהסבא רבא שלנו. כלומר, עוד 3 דורות. ואשתו של אותו יצחק, סבא רבא, קראו לה פייגה, שזה ציפי, והסבא שלנו קראו לו משה, וזה משה. אז ככה שזה הקשר הגניאלוגי בינינו. אני זוכר שדיברתי עם ההורים של אריאלה ושל אריק, בעיקר האבות, אני זוכר שבשיחות תמיד עלה הנושא של קיבוץ. אני גם רציתי להיות בקיבוץ, באתי לתקופה קצרה, ניסיתי. אז הנושא של חיים בקיבוץ תמיד עלה בשיחות. אבל אני זוכר שקוצ'ה היה האב טיפוס של קיבוצניק, בעיני הדור המבוגר. צנוע, עובד קשה, הקהילה זה ערך עליון, ואהבת האדמה. כלומר, כל מה שמאפיין קיבוצניק נמצא אצל קוצ'ה. ואני לא רוצה להעריך, יכול להעריך, אבל מאחר ואני מכיר את קוצ'ה, אז אני לא מתפלא שהילדים, הנכדים, אני מעריך שגם הנינים, יהיו להם את הגנים האנושיים והגנים הכל כך נדירים בימינו. אבל זה לא רק קוצ'ה, אני רוצה להזכיר גם את בובי. כי הכרתי אותו טוב, חורה לי, מעציב אותי שהוא לא נמצא פה, מאוד אהבתי אותו, ויש להם אותם הגנים. בובי וקוצ'ה יש משהו מאוד מאוד במשותף, שזה איזושהי
איזה גרעין אנושי יוצא דופן. קודשה, גם אם אנחנו לא נפגשנו הרבה, אנחנו נפגשים, אבל אני לא יודע אם אני צריך להגיד מה אני מרגיש. זה מיותר. אז... אתה יכול. אני יודע שאני יכול. זה לא יכול. אבל זה מיותר. זה עדיין לא מיותר. לא מיותר. אז קודשה, אתה... אם הייתי סופר, והייתי צריך לצייר דמות של אדם עם תכונות אנושיות, הייתי לוקח אותך והייתי מסרטט את הדמות הזו. עם הטוב לב, עם הצניעות, עם החמימות, עם היכולת שלך לתקשר עם בני אדם, בלי מנייר ובלי פוזות, אחלה אדם. עוד שם. הרבה בריאות, אני משתתף בכל זה. חבר'ה, יש לכם, המשפחה שנמצאת כאן, אין לכם מושג, יש לכם מושג. אבל אני אגיד שאין לכם מושג כמה מזל יש לכם. הלוואי על כל אחד. שסבא, שקודשה הוא הסבא שלכם. אז תודה. תודה רבה לבני הדודים. תראו, לי זה מאוד כיף. אנחנו נעשה שיר. ואז יש כל הפיקנטריה יוצאת מהקלות והחתן. כל הלכלוכים וזה, אז כדאי להישאר. וואלה. מה זה, קינוחים? כדור שוקולד? 3 דקות שיר.